מבנה אופטימלי שהבאת לנו בתוך הזה, זה אומר שלושה בלוקים, תשעה בלוקים כאלו. כן, כן. אוקיי? איך, האם ניתן למכור אותם אחד אחד, או רק במסגרת של... גם וגם, אין שום בעיה. גם וגם. אוקיי. למה? כי כשאתה מוכר מוצרים זולים, זה נותן אפשרות, כל אחד מהם הופך להיות מהם מוצר פרונט-אנד שלך. אוקיי? מכל אחד, זה מין דלתות כאלה, איך אפשר להיכנס לעסק שלך. ואם יש לך תשע אפשרויות כניסה, אז בן אדם יכול להיכנס גם פה, גם פה, גם פה, גם פה. יש לו הרבה יותר הזדמנויות ואפשרויות להכיר אותך ואת העסק שלך.